ברוכים הבאים ליום העיון השקה, כלומר זה גם יום עיון וגם יום הולדת, לספר נגד כל הסיכויים, משיקום ומהחלמה בבריאות הנפש לשילוב קהילתי. כולכם באולם הזה חשובים, חכמים, מעורבים, תורמים, מלמדים, חוקרים, אבל תרשו לי לומר בפתיחה שיש כאן אישה אחת, במקרה בשורה הראשונה, שבלעדיה כל יום העיון הזה לא היה נולד. זאת הגברת שרה הדס, אימא של נעמי, אשת חינוך ותיקה בעצמה, זה לא מקרה, היא סיפרה לי מקודם שגם ביתה השנייה, אחות של נעמי, עוסקת בחינוך. יורשה לי, כבר לא יכולה לעשות לי כלום, כי אני על הבמה לומר שהיא ב-93, והלוואי שאני בגיל 83 אהיה כל כך מחודדת כמוה. בוקר טוב, תודה רבה שאת מכבדת אותנו בנוכחותך. פרופסור מקס לחמן ודוקטור נעמי הדס לידור חתומים על הספר הזה, נגד כל הסיכויים, שהופיע בהוצאת הקריה האקדמית אונו. הקריה האקדמית שחרתה על דגלה את הכותרת של שילוב אוכלוסיות רב תרבותיות מיוחדות ומגוונות. אקדמיה רב תרבותית ונגישה, תוכניות משולבות ומיוחדות לאוכלוסיות החברה הערבית, החברה החרדית ואוכלוסיות שונות של אנשים עם מוגבלויות. למשל, הפרויקט רואים רחוק של הצבא עם לומדים על הספקטרום האוטיסטי, הוא אחד הפרויקטים המובילים בקריה, וכך גם בית הספר הארצי לשיקום, שילוב והחלמה. הספר הזה שהתכנסנו לכבודו היום הוא הילד השלישי שנעמי הדס לידור ומקס לחמן הביאו לעולם. קדמו לו הספר שנקרא שיקום פסיכוסוציאלי בארץ, שפורסם לא תאמינו לפני 27 שנה ב-1992, וחיים דויץ' היה גם הוא שותף שלהם. אחריו התפרסם הספר שיקום והחלמה בבריאות הנפש, שראה אור לפני 12 שנה, ובין לבין הספר מאי נראות לשותפות, ספר המשפחות, שערכו נעמי הדס לידור וענת שלו. חלק גדול מהחלומות שנרקמו בספרים הקודמים התגשמו, וחלק אחר עדיין בתהליך של מימוש. יש לי הכבוד לפתוח את יום העיון הזה בניר שבי. ניר הוא עובד סוציאלי, מנהל המערך של ידע מניסיון בקבוצת שכולו טוב. הוא גם היוצר וגם המבצע של המופע די עם הסטיגמה, מופע שבו הוא מנגן, שר ומספר את הסיפור האישי שלו.